להורים לילדים עם קשיים רגשיים יש כיום שפע של אמצעי תמיכה וטיפול מסוגים שונים. אבל לפעמים הקושי טמון בזיהוי ואיתור הבעיה הספציפית ממנה סובל הילד. איך מאבחנים ומטפלים בבעיה על מנת לתת את המענה ההולם ביותר, נשמע מאיתמר פסקל, שהוא פסיכולוג קליני ומנהל מכון לפסיכותרפיה. בואו נתחיל, מהם הקשיים הנפוצים ביותר אצל ילדים? הקשיים הנפוצים ביותר הם קשיים חברתיים, קשיים לימודיים שמאוד נפוצים. אנחנו יודעים שיש היום יותר ויותר ילדים שמאובחנים בבעיות קשב וריכוז, בלקויות למידה, ומופנים לאבחונים דידקטיים, פסיכודידקטיים, גם אבחונים פסיכולוגיים. אחרי זה נדבר על אבחונים פסיכולוגיים ומה המטרה שלהם ואיך הם עונים על מטרות שונות. בנוסף, יש גם בעיות התנהגותיות, שלפעמים גם נובעות מהבית, כלומר, בנושא של הצבת גבולות לדוגמה, בנושא של סמכות הורית, שמתבטאים גם בבית הספר, מול המורים, מול הצוות המקצועי בכיתה, התנהגות בכיתה. בעיות נוספות הן בעיות שפתיות, תקשורתיות, כלומר, כשהילד צריך בעצם לבטא את עצמו מול הכיתה בסביבה שהיא יותר רחבה ממה שהוא מכיר בתא המשפחתי שלו. עכשיו, הרי הדברים קשורים אחד בשני. ילד שיש לו בעיות רגשיות, יהיו לו גם בעיות חברתיות, וסביר להניח שגם יהיו לו בעיות בלימודים. איך עושים את ההפרדה? איזה אבחון אפשר לעשות כדי לנווט יותר את הבעיה, עם יותר בעיה חברתית, עם יותר בעיה בגבולות, עם יותר בעיה שפתית שבגללה יש לו בעיות בקומוניקציה ובתקשורת? כן. כיום בעיקר שני ערוצים מרכזיים מפנים לאבחונים. ערוץ אחד זה ערוץ של ההורים, שהם רואים שיש אצל ילדם בעיה מסוימת, והם מחליטים בעצמם שהם פונים להתערבות חיצונית, אם זה ייעוץ, טיפול או אבחון, על מנת לתת איזשהו מענה מקצועי לבעיה. הערוץ השני הוא הערוץ הבית ספרי. זה או המורה המקצועית, או המחנכת, או היועצת, או הפסיכולוג החינוכי שנמצא לפחות חלק מהזמן בבית הספר, שמתקסים עצה ביחד, ובעצם מייעצים להורים לשלוח את הילד להתערבות חיצונית כזו או אחרת. מגיע ילד, מהו תהליך האבחון? תהליך האבחון תלוי איזה אבחון. אם למשל מדובר באבחון דידקטי, יש מאבחנת דידקטית שיכולה לעשות אבחון דידקטי בסיסי או אבחון משולב, כלומר לא רק מילולי, אלא גם לדוגמה כמותי ובאנגלית, ונעשה, אם זה במכון כזה או אחר, או אם זה נמצא בביתו של הילד, נעשה אבחון דידקטי שבסופו ההורים מגישים מסמך מסוים לבית הספר, ועל כך יש גם קושי מסוים, שאולי נדבר עליו בהמשך, של שיתוף פעולה בין בית הספר והגורמים המקצועיים. כן. עכשיו, מה קורה עם ההורים? לפעמים הרי אנחנו נוהגים להגיד שהורים עם בעיות יהיו להם ילדים עם בעיות. להורים נוירוטיים יהיו ילדים נוירוטיים. עכשיו, לא תמיד אתה יכול לטפל בבעיה הראשונית שהיא בעיית הבית. מה עושים במקרים כאלה? במקרים כאלה אנחנו ממליצים לעשות פתרון כולל. כלומר, גם לעשות איזושהי הדרכת הורים מקצועית. אם זה איש מקצוע שמגיע לבית הספר וגם מדבר עם המורים, אם זה עם המורה המקצועית, אם זה עם היועצת, מתקסים ביחד עצה, אם זה הדרכת הורים מקצועית, אם זה טיפול בילד, אם זה ייעוץ פסיכיאטרי במידת הצורך, תופרים איזשהו פתרון כוללני שהוא לטובתו של הילד. כן, אבל אתה יודע, הבעיה לפעמים לגייס את כל הגורמים, לגייס גם את המורה וגם את המורה הטיפולית, וגם את ההורים וגם את הילד, לשתף פעולה, לפעמים זאת משימה בלתי אפשרית כמעט. נכון, הלוגיסטיקה היא קשה, לא פשוט למצוא את המשאבים, את הזמן, את הכסף, וגם ככה טיפולים עולים כסף, אבל אני חושב שזה חשוב. זה חשוב מאוד. הרעיון הזה הוא לא חדש, אבל אני חושב שכיום אנשי מקצוע, במיוחד פסיכולוגים ופסיכיאטרים, אולי צריכים לחטט את רגליהם יותר ולהגיע לבית הספר, לראות את סביבתו הטבעית של הילד, שבה הוא נמצא מרבית השעות, לראות מה קורה שם. לראות הלכה למעשה. כלומר, לתצפת על הילד בסביבה הטבעית שלו. לא לתצפת על הילד, זה בעייתי לתצפת ממש על הילד, כי יש גם גורמים חברתיים של הילד, לדוגמה חברים שלו, שלא ממש היו רוצים שהפסיכולוג יגיע לתוך הכיתה. אבל לשמוע את המורה,
לשמוע את היועצת, לשמוע את הפסיכולוג החינוכי, לעשות איזשהו סיעור מוחות ביחד, שיכול לגרום לתמונה יותר חיה ותמונה יותר טובה לעולמו הפנימי של הילד. תן לנו כמה דוגמאות. לדוגמה, אני אתן דוגמה ממתבגר, כן? שחווה בעיות חברתיות. לדוגמה, יש חרם על הילד. הוא כבר לא ילד, הוא נער. חרמות זה אחד הדברים האיומים ביותר שיכולים להיות. בהחלט. בוא נגיד, הוא עכשיו עלה לחטיבת הביניים, הוא בכיתה ז', ח', ויש חרם. וצוות בית הספר הוא בעצם הפרונט שאיתו מתמודד הילד ככה מול החרם. עכשיו, החרם הזה משפיע עליו, על הביטחון העצמי שלו, והוא משפיע על היכולות החברתיות שלו, הבין אישיות שלו, הוא נכנס לתוך הבית, הוא נמצא אפילו בתוך החלומות שלו, הייתי אומר, עד כדי כך. לא, זו טראומה קשה ביותר שיכולה להיות לילד, כן. שיש עליו חרם בכל גיל. בהחלט. והרעיון הוא שאם הפסיכולוג, לדוגמה, שמטפל באותו נער, יגיע וישמע את הצוות המקצועי בבית הספר, ישמיע את דעתו, יעשו איזשהו עצה ביחד, על מנת להגיע לפתרון מיטבי עבור הילד, כאשר בית הספר לפעמים נתקל בקשיים שהוא לא יודע מה לעשות, הוא גם לפעמים זקוק להדרכה. הצוות בבית הספר אמנם הוא מאוד מנוסה, אבל גם הוא לפעמים זקוק גם להחזקה, להכלה, לעצה נוספת. איך מקבל בבית ספר, איך מורה מקבלת שמגיע פסיכולוגי בחוץ ומציע לה עצות במרכאות? אני חושב הדרך לעשות את זה בצורה נכונה, זה דרך שבה כולם מכבדים את כולם. כלומר, לא מגיע פסיכולוג עם איזושהי דעה, לפחות ככה זו דעתי, עם איזושהי דעה שאני יודע הכל, ואני הולך עכשיו להדריך את הצוות המקצועי. הפסיכולוג או הפסיכולוגית צריכים להגיע בזהירות רבה, להבין שרוב הזמן הילד נמצא עם המורים, המחנכת יודעת טוב מאוד מה קורה איתו, היא רוצה להשמיע את דעתה, הפסיכולוג ישמיע את דעתו, וצריך כאן איזשהו שיתוף פעולה שאני חושב שבהחלט הוא לטובתו של הילד, וחשוב לציין גם שההורים נמצאים בכל הלופ הזה. כלומר, נדרש גם ויתור סודיות של ההורים עבור הצוות הבית ספרי, וגם זה כרוך בעלות מסוימת מצד ההורים שהפסיכיאטרית או הפסיכולוג יגיע לבית הספר, אבל אני חושב שזה בהחלט יכול להועיל גם לטיפול וגם להתנהלות בבית הספר. תודה רבה לי, תמר פסקל. אני חושב שמה שחשוב להבין ולהגיד זה ברגע שישנה איזושהי בעיה עם הילד או מאתרים אפילו חשד לבעיה, לבדוק את זה ולטפל בזה כמה שאפשר יותר מוקדם. כי זה כמו כדור שלג, ככל שזה גובר, ככה הבעיה מתעצמת ואז הרבה יותר קשה לטפל בה.